בשנות ה-70 וה-80, ארגון הטרור הגרמני ביידר מיינהוף הטיל את חיתתו על המערב, ביצע חטיפות מטוסים, רציחות רבות של בכירי ממשל בגרמניה, ופעולות נגד יעדים ישראלים וירדניים ונגד פעילים אנטי-נאצים. הצלחותיו היוו השראה לנאו-נאצים שהקימו את ארגון ממשיכי ביידר מיינהוף. בין השאר, הארגון מעורר את הטרור הדום שהושתל לפני שנים בישראל, בניהולו של פריץ מילר. מילר דובר עברית שוטפת ובוגר אוניברסיטת ברקלי, עם תואר בהיסטוריה יהודית ותורה שבעל פה. הארגון מתכנן לבצע פיגוע ביולוגי במוביל הארצי שיביא לאלפי קורבנות. בנוסף, ובהשראת חטיפות כמו אלחנן טננבאום, זומם הארגון לפתות צעירים ישראלים להגיע לשדה התעופה בדמשק, ושם לחטוף אותם. בוקר טוב לכולם. נכנסתי פה לכיתה לתת לכם פרטים על פרויקט הבר מצווה שלכם. כל זוג תלמידים צריך להכין עבודה על אחד מאבות אבותיו, מישהו שהוא רב, מפורסם, מנהיג בדורו, גיבור, ואתם צריכים גם לראיין קרובי משפחה ששמעו עליו, ידעו עליו, כמה שיותר פרטים לטובת העניין. עכשיו, אם יש לכם תמונות, אם צריך לעלות לקבר, לנקות אותו, לדעת להתנהג כמו שצריך, אם מישהו מכם כהן, לדעת לעשות את זה נכון, פרקי תהילים, כל מה שצריך לעניין. העבודה המצטיינת תעלה לעוד שלב מחוץ לבית הספר. שאלות? המנהל, זה חייב להיות מישהו מאבות אבותיי, הייתה לנו פרטיזנית במשפחה. מצוין, ברור. גם נשים אפשר. אני רוצה לספר לך, אמיתי, שאמי, שמה היה דלדה גיטל, זכרונה לברכה, היא הייתה סבתא של אמא שלך. אמא שלה הייתה סבתא שלי, ואמא שלה מהבית לפני הנישואים קראו ויטלזון, ביידיש בן ויטל, על שם רבי חיים ויטל, שהיה מגדולי המקובלים בכל הזמנים. הוא חי בצפת, וצאצאיו היגרו לאירופה, ונקראו שם ויטלזון, וביניהם גם סבתי, זכרונה לברכה. הוא נקבר בצפת? לא, הוא לא נקבר בצפת, הוא נקבר בדמשק. זה קצת רחוק. אני אחפש מישהו מאבות אבותיי שנקברו בארץ. אם אני לא אמצא, אז אני אלך עליו. סבא, סבתא, אני צריך לעשות עבודה על מישהו מפורסם מאבות אבותיי. יש לכם רעיון? אמא שלי, סבתא אסתר, היא הייתה בת למשפחת פרסיה. היא תמיד סיפרה שאמרו לה שהיא ממשפחת בית שמאי. היא לא נקראת פרוה? כן, היא נקראת פרוה כי היא התחתנה עם סבא משה, שהיה כהן, הוא בא מדמשק, והוא נקרא פרוה. איזה שמאי? זה שהתווכח עם הלל על כל נושא? בדיוק. זה טוב, יש עליו המון חומר. איפה הוא קבור? הוא קבור במירון. יש לנו אפילו משפחה בכפר שמאי. אוף, איזה בסה, זה רחוק בשבילי. אני צריך מישהו שקבור קרוב יותר. יש לי רעיון, אז תכתוב על דוד המלך, שקבור בירושלים. איזה קשר יש לי לדוד המלך? זה סיפור ארוך. דודי חקר במשך שנים רבות, חזר חזרה עשרות דורות במשרד הפנים בבודפשט, וגילה שאנחנו צאצאיו של דוד המלך. אז אולי מישהו מאיתנו יהיה המשיח? לא בדיוק, מפני שאימא שלי היא אחת הצאצאות, ובן לבת צאצאית לא יכול להיות משיח. לכבוד פריץ מילר, נסו לפתות ישראלים להגיע לנמל התעופה הבינלאומי בדמשק. קל לפתות את הישראלים. כך פיתו את טננבאום להגיע לדובאי, ושם העבירו אותו לביירות ובסוף החליפו אותו תמורת מאות אסירים. והכי קל לפתות צעירים, אבל רק בני 18 עד 20, במיוחד חיילים, בשום אופן לא מתחת.
אנחנו לא רוצים להתעסק עם ילדים, הם גם לא יתפתו, כי ההורים שלהם לא ייתנו להם להיעלם. הם גם בדרך כלל לא יודעים מספיק אנגלית כדי להאמין שיוכלו להסתדר בטיסות בינלאומיות, והעיקר, כל העולם ישנא אותנו ואת הממשל הסורי ויקראו לנו חוטפי ילדים. בכל מקרה, אסור לסכן את המבצע הביולוגי, אז אם אתם לא בטוחים, תוותרו על כל החטיפה הקטנה הזאת, ואם אתם מבצעים אותה, תדאגו שההגעה לדמשק תתרחש רק במקביל למבצע הביולוגי או אחריו, ובשום אופן לא לפניו, כדי לא לחשוף אתכם. בשלב הזה גם תהיו כבר מחוץ לישראל. הפייסבוק כותב לי שאני צעיר מדי. ברור, אי אפשר להירשם מתחת לגיל 13. אתה צריך לרשום תאריך לידה מתאים. במקום 28 בנובמבר 2000, תרשום נגיד 28 באוקטובר 1995. יש, אני בן 18. לרשום את שאר הפרטים שלי? זה רק בשביל הפרויקט. אז אולי תרשום פשוט רק מאמור ומדינה. לגבי אבות אבותיי, לרשום רק דוד המלך או גם את שתי האפשרויות האחרות? אם אנחנו מנהלים את זה בפייסבוק ומשתפים אנשים, מקבלים טיפים ופידבקים, ככה, אז כדאי לרשום הכל. אולי למבקרים יהיה רעיונות שקשורים לשאר האפשרויות. אני אתחיל עם ישראלים שהמילה דמשק בעברית מופיעה להם בפרופיל. אולי יש להם איזשהו קשר לדמשק, ורק בגלל שמדובר במדינת אויב הם לא מגיעים, ואנחנו נגרום להם להגיע בכל זאת ולהגשים להם את החלום. יש פה זוג נערים בני 17 שמתים לעלות לציון קבר של אחד מאבות אבותיהם בדמשק, אבל בגלל שמדובר במדינת אויב הם יעלו לקבר בירושלים ובמירון. איך אני יודע את הגיל? לפי ה-about. התאריך שם לפני 18 שנה. הם גם נראים ככה, תראה, הם יותר גדולים מהמשפחה. אין פה שמות פרטיים, רק שמות משפחה, אבל בפרנס, אלי מרמור זה האבא. תנסה לאתר משהו, איזשהו ילד גדול שיש לו. ואני רואה פה תמונה שכתוב מיכאל מדינה. וואו, אתה זריז. זה אומר שלאלי מרמור יש בן בשם אוהד מרמור והוא הבכור, והוא בן 18. אז אנחנו יודעים מי הם. הם נראים דתיים ומאוד מאמינים, אני יודע מה לעשות, איך לפתות אותם. בהתחלה למירון ואחר כך אולי נצליח לדמשק. אני בינתיים אפתח חשבון פיקטיבי ואני אשתלב בתגובות בתור ילד. וואו, איזה כבוד. עם כזה ייחוס, אני במקומכם לא הייתי מסתפק בירושלים. אגב, מתי בדיוק תהיו בירושלים? רחם נו השם אלוהינו רחם ויעל ישראל אלוהיך רחם ויעל ירושלים אלוהיך רחם רחם. מה זה? צרה אלי יעקב וממנה יבשע. צרה גדולה מתרגשת על עם ישראל, ורק בכוחך להושיע. כנצר לשלושה אבות האומה, גדול המלוכה, גדול ההלכה וגדול הקבלה. עליך להגיע עם רעך גם לציון הקבר של גדול ההלכה, שמאי הזקן, הקבור במירון. להדליק גם שם נר נשמה, ושם תקבלו הוראות נוספות לביטול רוע הגזרה. מה כתוב למטה? באיזה שפה זה? זה בכתב עברית עתיקה. נראה לי שכתוב דוד בן ישי, אבל אני לא מבין מה הקשר למגן דוד. זה בטח החותמת של דוד, אז כנראה צדקת לגבי דוד בן ישי. וזה גם מתאים מבחינת האותיות. במילה הראשונה זה נגמר ומתחיל באותה אות, ובמילה האחרונה זה מתחיל ונגמר באותה אות. זה אמיתי? כנראה, נראה לך שמישהו מהאנשים פה יודע את הסיפור שלנו וזה, ונראה לי שהם מתכוונים עלינו פה. וואו, איזו זכות גדולה יש לנו להציל את עם ישראל, ועוד בשליחות דוד המלך. אני מקווה שנצליח לעשות את זה. בעזרת השם, אל תדאג, נצליח. אמרתי לכם, אבל אם דוד המלך אומר שזה יציל את עם ישראל, אז צריך להגיע לשם. אילו הוא היה אומר לי את זה, הייתי מגיע אפילו לקבר בדמשק. אגב, מתי בדיוק אתם מתכננים להגיע לקבר שמאי? לכבוד פריץ מילר. הפעם תתמנו להם לא רק מגילה, אלא גם $3,000 וכן כרטיסי טיסה, אבל רק לתאריך של המבצע הביולוגי והעזיבה שלכם. את הכסף תמירו אך ורק בצ'יינג', בשום אופן לא בבנק שלא יעלו על העקבות שלנו.
2 דרכונים סוריים על שם שניהם אמורים להגיע אליכם על ידי שליח, אולי אפילו עוד היום. שיט. שלום. כן, אדוני. אני צריך להמיר שקלים ל$3,000. כמה זה יוצא לי? $3,000. יוצא 11,100 שקלים בבקשה. בסדר. אפשר לראות תעודת זהות בבקשה? כן. יפה, מצוין. תודה. תספור. תודה. תודה. זה קבלה? לא, זה סרט של המספרים של השטרות. תודה רבה. כל טוב. היי, נראה לי שגם פה הצדיקים השאירו לנו משהו. וואו, תראה כמה כסף יש פה. וגם יש כרטיסי טיסה לטורקיה על שמנו, וגם יש כרטיסי טיסה מטורקיה לדמשק על שמות ערבים. צרה איומה מאיימת על אלפי בני עמנו. אנשים, נשים, זקנים וטף, רק בכוחכם להושיע. עליכם להגיע גם לציון קבר רבי חיים ויטל בדמשק, ולהדליק גם שם נר נשמה, ואז תבטל הגזרה. זכות 3 הצדיקים וברכת האלוהים ילוו אתכם בכל אשר תלכו, ומובטח שלא יאונה לכם כל רע. תלכו בשלום ותשובו בשלום, ולא יחץ לכם כלב לשונו. וזאת עשו וחיו. על ידי האיש אנה אתם הולכים, גם לא בני משפחתכם וכמובן לא פייסבוק. כספכם אשר ישמש אתכם הוא שם במדרכתכם, וגם כרטיסי הטיסה ודרכונים סוריים, כיפותיכם הסירו, לבל תזוהו כעברים. וזה הכיסוי אשר ישמש אתכם מרגע נחיתתכם באיסטנבול. מוסלמים אתם, סמיר סלח וסעיד מנסור, בדמשק נולדתם ולפני ט"ז שנה עקרו משפחותיכם לאחים אשר בצ'צ'ניה. ובאתם לדמשק לבקר את הסבים והסבות ולנסות להוציאם למקום מבטחים. ערבית אינכם יודעים, יען עזבתם את המולדת בגיל שנה. ואף אחד לא יבחן את ידיעותיכם בצ'צ'נית, יען כי זו לשון שאין סורי אשר שולט בה, והאנגלית שבפיכם תספיק לכל צורכיכם. לכו בכוחכם זה והושעתם את ישראל. דוד בן ישי ושמאי הזקן. תראה איזה זכות יש לנו. גם דוד המלך וגם שמאי פונים אלינו שנציל את עם ישראל. גורל עם ישראל תלוי בנו. המשימה אומנם נראית מטורפת וחסרת סיכוי, אבל הם מבטיחים שלחזור בריאים ושלמים. אבל איך נעשה את זה? אנחנו סך הכל ילדים. משרד הפנים לא ייתן לנו דרכון. שגרירות טורקיה לא תאשר לנו את הטיסה. בחו"ל לא נצליח לתקשר עם אף אחד בלי אנגלית, ועל שדה התעופה בדמשק אני אפילו לא מדבר. תראה, בכרטיסים בכלל כתוב וואד מרמור ולא אמיתי. עכשיו אני שם לב שלפי הכיסוי עברנו לצ'צ'ניה לפני 16 שנה, אבל רק לפני 13 שנים נולדנו. וחוץ מזה, תאריכי הטיסה נופנים על הבר מצווה שלי. אני מאמין וסומך על הצדיקים שלא יאונה לנו כל רע, וחייבים לנסוע לשם, אבל לא בדרך הזאת, על בטוח יש דרך אחרת. אולי נעוף לשם. לעוף? אתה יודע שאני בחוג צניחה ודאייה בחליפות כנפיים. אז תוכל להתאמן איתי, ואולי עוד נספיק לעוף לשם מהחרמון לפני הבר מצווה שלך. אחרי הכל, דמשק קרובה לחרמון, היא ממש מתחתיו. ואיך נחזור? אחרי שנהיה בקבר בדמשק, אז כל 3 הצדיקים יעזרו לנו לחזור. זה נשמע לי מסוכן בטירוף. אבל יש לנו הבטחה מהצדיקים. וחוץ מזה, גם אבותינו עשו דברים מסוכנים בשביל המדינה. תראה מה סבא גדעון מספר לי במוזיאון האצ"ל. הנה הוא מספר לי על זיכרונותיו מהאצ"ל, ואיך היה להם סליק בבית, וכשהבריטים הגיעו לחפש נשק הוא הצליח לעבוד עליהם. היי, תראה, כתוב לך בעברית, תחתוך את זה.
וגם לי אחר כך. אנחנו ננסה את זה בשעות אחר הצהריים המאוחרות, כדי שאף אחד לא יוכל להבחין בנו, ואנחנו נגיע מהכיוון של השמש. כאן קבר חיים ויטל, וכאן המגרש שבו ננחת. ואם יהיה קטעים בערבית שמה, אתה תשתוק, אני אדבר בערבית שלי. גם אם זה יהיה בעברית, עדיין אתה תדבר בערבית, כי יכול להיות שזו מלכודת. בגז האחרון התפוצץ ושתק, עטפה הדממה את המשק. ילדה בגדות יצאה ממקלט, ואין בתים עוד במשק. אמא היה לנו בית ירוק, עם אבא ובובה ושסק. הבית איננו ואבא רחוק, אמי את בוכה או צוחקת. הביטי למעלה, ביטי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת. עוד יש תותחים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. השר מביא מרחובו, המענך על כנפי רוח, שתציינו לשלום ותוליכנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו נחיינו לצפו לשלום, ותציינו מכף כל אויב ועורב בשמיים ובארץ, ומרוחות שאינן מצויות, ומכל מיני תקלות בהמראה באוויר ובדחיפה, וממיני פורענויות המתרגשות לבוא. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. שיפתח עליי, שיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמשחק. שיפתח, שיפתח, שיפתח עליי. ولا كنت عبد علاقتك بتاعي. شوف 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 والله انت مين انتم؟ والله شوط على باراشوت على اول حين والله يا אני חבר, ונראה לי שאתם צריכים קצת עזרה. ماذا تقول? إحنا לא נפעמנו. אני יהודי, אני יודע מאיפה באתם, ראיתי איך נחתתם. ראיתי את המצנחים. باي لغة تتكلم. أخا جوية ولا نكسرك. זאת התעודה הסורית שלי. מצטער, הדת לא מופיעה בתעודה. אף אחד גם לא יודע פה שאני יהודי, כן? יוסוף פרוה? כן, יוסוף פרוה, בעברית. יוסף פרוה. אני יהודי. אני אפילו כהן. כהן? הצבעת זוליקה. יברכך. סבתא שלי הייתה פרעה מהבית. היא נולדה בארגנטינה למשפחה יהודית מדמשק. מה? איזה עולם קטן. אתה יודע איך קוראו לאבא שלה? משה פרוה. משה פרוה? מבואנוס איירס, ארגנטינה? אני לא מאמין. זה דוד שני שלי. איך יש לך עברית כל כך מושלמת? טוב, זה סיפור ארוך. אחר כך אני אספר לכם. ישנה
ליצנים האלה שלקחתם לחדר, קשרתם אותם, אתם בטוחים שלא דיברתם לידם עברית? חס וחלילה. אני הולך לשם, אני רוצה לראות שהם קשורים טוב. אם יש להם ניירות, תעודות, אני אקח מהם, אני צריך לצלם אותם, ואחר כך אני חוזר. אתם לא זזים מפה. אני צריך כפייה ממך. תודה רבה. רגע אחת, שלא יזהרו אותי. תחכו פה. תקשיבו. לא להאמין. אתם תפסתם שני דגים שמנים מאוד. החבר'ה האלה לא חבר'ה מהרחוב. אלה שני המושלים של השכונה הזו. שכונה? שכונת מה זה? יש 500,000 תושבים. זה לא כמו בישראל. בהתחלה הם היו נראים לי מוכרים, אבל לא ידעתי מי הם. עכשיו שהסתכלתי על התעודות, זה ברור. מדובר בווליד סאסי. סאסי? הוא דומה כמו שתי טיפות מים לסאסי משמש. אולי מכנים אותו אבו כביר ואת הסגן שלו אבו זכיר. אבו כביר זה הגדול ואבו סיר זה הקטן? זה כזה הפוך על הפוך. האבו כביר זה הקטן ואבו זכיר זה הגדול. אני מקווה מאוד שאף אחד אחר לא יבחין בכם. מה שבטוח זה שאנחנו צריכים להסתלק מפה מהר. אנחנו נכנסים לאוטו שלי בדרך הביתה. אתם תלכו קטע ברגל יחד איתי, האוטו לא מגיע הביתה, אבל לא משנה. בכל מקרה, אתה בבגאז' כל זמן שאנחנו עושים, כי אתה נראה מאוד לא סורי. אין מה לעשות. קדימה. עכשיו אתה חייב להסביר לנו את העברית המושלמת שלך. אני נולדתי בסוריה. אחר כך המשפחה שלי עברה לאמריקה. באמריקה היינו אזרחים ועלינו לארץ. ואז לקחתי את הדרכון האמריקאי שלי וחזרתי לסוריה כדי למכור את הרכוש שלנו. בזמן שיוצאתי את הניירות המעודכנים שלי במשרד הפנים בדמשק, התברר שכבר לא רשום שאני יהודי. ואז גייסו אותי והתחלתי לעבוד כאן. לא הגעת לשם במקרה, נכון? לצה"ל יש עיניים. הוא רואה הכל. ובנוסף לזה גם השארתי מפה עם סימון מקום הנחיתה. אני הייתי בסביבה שם ולכן נתנו לי הוראה לבוא, להגיע ולחבור אליכם. עכשיו אתם צריכים להסביר לי מה בדיוק אתם עושים כאן. היינו צריכים לעשות עבודת שורשים על אבות מפורסמים שלנו. ובתור צאצא של שמאי הזקן, רבי חיים ויטל ודוד המלך. הגענו לקבר דוד, והוא השאיר לנו איגרת להגיע גם לקבר שמאי במירון. דוד המלך השאיר לכם איגרת. כן, כן. ואחר כך במירון הייתה איגרת נוספת של דוד ושמאי, שאמרו לנו להגיע לקבר רבי חיים ויטל בדמשק, ואפילו צירפו כרטיסי טיסה ודרכונים סורים. דוד המלך ושמאי נתנו לכם דרכונים סורים. על מה אתם מדברים לעזאזל? תשמעו, אני גר פה בסוריה, זה נכון, אבל אני עדיין יהודי, ואני גם מאמין, ואני אומר לכם שדוד המלך ושמאי לא נתנו לכם שום דבר, בטח לא כרטיסי טיסה וכסף. אז שיהיה לכם ברור, זו מלכודת ומישהו תמן לכם אותה. זה שאתם בכלל עדיין כאן, זה רק בגלל שכנראה הצדיקים באמת שומרים עליכם. ומה אתה אומר על הכסף שהם נתנו לנו? הכסף, שיהיה ברור לכם, זו רק מלכודת. אתם כנראה שווים הרבה כסף עבור מישהו. צריך לסרוק את הכסף הזה בחדר העבודה שלי, כדי להביא את כל הפרטים לישראל. מעניין כמה זמן ייקח להם לגלות מי שלח לכם את זה, אני בטוח שלא הרבה זמן. וחוץ מזה אני צריך להעביר להם עדכון. ישובו הילדים אחרי שנות נדודים
את רק שלהם, והם גם רק שלך. שלום, אני מדברת עם מאיר המרמור? כן. אני מעבירה אותך אל ראש המטה לביטחון לאומי היוצא, מר יעקב עמידרור. שלום, מדבר יעקב עמידרור. אני רוצה לגשת ישר לעניינים. אנחנו באמצע מצב חירום. אמיתי בדמשק עם חבר שלו. דמשק? איך? לא, אני לא יכול לפרט, הוא בידיים בטוחות. אם תקפידו על דממת אלחוט, לא תספרו לאף אחד, אפילו על עצם ההיעדרות שלו, המדינה תדאג להחזיר אותו עוד השבוע. אני חייב להודיע גם למשפחה השנייה. אני מבקש, אל תדברו עם אף אחד, אני מעביר אותך לנטע, היא תלווה אתכם בעצם, ותעזור לכם בכל מה שצריך. לא, אל תדברו על זה עם אף אחד. בוקר טוב. איך ישנתם? עם כל הפיצוצים והיריות? אנחנו כבר התרגלנו לפיצוצים האלה. אתם רוצים לאכול משהו? תצטרפו אליי. תוכלו להגיד שניגבתם חומוס בדמשק. תודה. ואני כבר הנחתי תפילין, אז אם אתם רוצים להתפלל, התפילין שלי שם על המדף. אנחנו עוד לא בני 13. מה? אתם נראים בני 17 מינימום. אני לא מבין מה יש למישהו להתעסק עם ילדים קטנים כמוכם. בואנה, אנחנו לא ילדים קטנים. תראו, התוכנית היא כזאת. יש לי חבר שהוא מראשי המורדים. המטרה היא שהוא מחלץ אותנו. אני העברתי לו כבר את התמונות והמסמכים של שני הבכירים האלה. הם רוצים לדעת מאוד איפה הם כדי לתפוס אותם. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מצטרפים אליהם. הם מטיסים אותנו לטורקיה, ובתמורה הם מקבלים את המיקום ואת השניים האלה. אבל הם יהרגו אותם, או יתעללו בהם. לא רק שאתה צודק לגמרי, אני גם עשיתי איתם תנאי. הם לא פוגעים בשניים האלה. כל מה שהם יכולים לעשות איתם מקסימום, זה להשתמש בהם בתור קלפי מיקוח. זה הכל. ואיך בכלל הטיסו אותנו החוצה באמצע מלחמת אזרחים? המורדים מביאים נשק מטורקיה במטוסים קלים. המטוסים האלה מגיעים לכאן, ואז מיד חוזרים לשם. זאת ההזדמנות שלנו לעלות על טיסה אחת כזאת ולהיעלם מכאן. אז הטורקים לא ינסו להפיל את המטוס, וגם לא המורדים. אבל מה עם הנ"מ של המשטר? המשטר הסורי יורה נ"מ רק באזורי הקרבות, שם בערים הגדולות. איפה שאנחנו הולכים לא צפוי שום בעיה, יש שם הרבה מטוסים קלים, ואין שום בעיה. אנחנו נגיע למקום שקבעו איתנו, יביאו אותנו עם עיניים מכוסות, אין ברירה. ומשם אנחנו נגיע למקום המדויק וניסע. ומה עם רבי חיים ויטל? אני לא יכול להתווכח עם כל הניסים שקרו לכם. אם אתם רוצים, אנחנו יכולים לעבור ליד בית הקברות. יהיה במטוס מקום לכולנו? ברור, סידרתי את זה. חוץ מזה אתה אשכנזי מדי. אנחנו נצטרך לאפר אותך. שתיראי סורי. תסתכל אליי. נעבור לבית הקברות, תרבו שם. אני כבר נכנס לבית הקברות היהודי, לא היו שום בית קברות. המבנה שאתם מחפשים, הקבר, נמצא בתוך מבנה גדול, יהיה קל לכם מאוד למצוא אותו. يلا يا اخواني مساعدة בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם אבני רשת חשו הרחיקו להשיב את כבוד האדם אל ארץ אל פשטותיה
אל הכרמל, להמדבר, אל עם אשר. השלושה מובאים לנמל התעופה הבינלאומי באנטליה במונית שנשלחה על ידי שגרירות ישראל בטורקיה. במונית הם מקבלים מעטפה עם דרכונים וכרטיסי טיסה לנתב"ג. הפעם לא מדובר במלכודת. במקביל, אנשי מזרחי טפחות עוזרים למשטרת ישראל לאתר את פריץ ואנשיו. בהריה פועמת עיר מדור לדור אל ארץ אם לטבורה קשורים בניה בטוב וברע. בחצי הלילה ערב טוב, עקב לוח השידורים המיוחד בערב זה, המהדורה היום תהיה קצרה ומוקדמת מהרגיל. בתחילתה נעסוק בהפקות הבר מצווה הגרנדיוזיות, שכבר מזמן עברו את גבול הטעם הטוב וההיגיון. השיא החדש והמופרע הוא סרטי בר מצווה עלילתיים ומושקעים, שכובשים את אתרי הוידאו באינטרנט. כן, אנחנו נאלצים לקטוע את התוכנית עקב ידיעה מתפרצת של כתבתנו טטיאנה הופמן. טטיאנה, במה מדובר? כן, זה עתה הותר לפרסום כי שני ילדים ישראלים שנקלעו לדמשק נחלצו במבצע נועז, וכעת הם עושים את דרכם ארצה בטיסה ממדינה ידידותית. ילדים ישראלים נקלעו לדמשק? נחלצו? זה נשמע הזוי לגמרי. מה המקור של הידיעה הזו? דובר צה"ל ועל כל שאר הפרטים הוטל איפול. בתוך כך נודע כי נתפסה חוליית טרור שזממה לבצע פיגוע ביולוגי ענק שהיה עלול לפגוע באלפי ישראלים. את צוחקת. הבדיחה הזאת מדובר צה"ל? כן, ואני יודעת ששתי הידיעות הדרמטיות מעוררות תהיות רבות, אך שום פרט נוסף לא הותר לפרסום, ואנחנו לא יכולים להוסיף דבר וחצי דבר. לכן, קבעו מחשבים ומכשירים אלקטרונים אחרים, והרימו את ריסי החלומות. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. כל ישראל מירושלים, לילה טוב, השעה 11, והרי החדשות מפי שמירה אינבר ועיקרן תחילה. שני הילדים הישראלים שנחלצו מדמשק נחתו זה עתה בארץ. ראש הממשלה מברך את שירותי הביטחון על תפיסת החוליה וסיכול הפיגוע הביולוגי. מה זה? ולא לקחת סוודר.